שלום לכם צופי אשקלון נט, אנחנו בראיון ראשון עם מנכ"ל מכללת אשקלון דוקטור פנחס חלאווה, איש אשקלון, יליד אשקלון, צמח באשקלון, ומי שזוכר אותו עוד, אני זוכר אותך מהתקופה של אשקלון בתנופה, שאתה אחד ממקימיה, ויחד איתך צמחו מבחירי המשק היום בארץ, ונדבר על חלק מהם, בוקר טוב לך. בוקר טוב. בוא נפתח את שנת הלימודים, היום נפתחה שנת הלימודים, נפתחה כסדרה או שהמרצים הבכירים עושים בעיות? לצערי לא כסדרה, אבל נכון לבוקר רוב הקורסים מתקיימים ולומדים, כי הסגל הלא בכיר לא שובת, המכינות לא שובתות, בית ספר הנדסאים לא שובת, הלימודי תעודה ולימודי חוץ לא שובתים, ולכן הפעילות בקמפוס היא פעילות כמעט נורמלית, למעט הסגל הבכיר ששובט, שחלק ממנו לא הגיע. זה בעצם על שכר, הם רוצים בעצם להשוות את השכר שלהם לשכר המרצים הרגילים. זה נשמע לי קצת אבסורד בזה, לא דוקטורים, פרופסורים, מקבלים פחות מאשר מרצה רגיל בה. תראה, כשהמדינה הקימה את המכללות, אז היא אמרה, אנחנו רוצים אוניברסיטאות שחוקרות, שעיקר העבודה שלהם במחקר, והם חוד החנית של המחקר של מדינת ישראל, חוד החנית של הטכנולוגיה והמדע. ויש להם תקציב מחקר ענק, ויש להם מעבדות של מחקר. מעבדות של מחקר במה שנקרא ב-Hard Science, בכימיה, פיזיקה, ביולוגיה, ננו-טכנולוגיה וכו'. והמכללות, בתוכנית המקורית שהאוצר בשנות ה-90 התחיל לתקצב אותם, אז הוא אמר, אתם תלמדו BA ותכשירו עתודה לאוניברסיטאות. בהגדרה, אתם לא מוסד מחקרי. אתם לא צריכים לעשות מחקר. ולכן, אתם גם לא מתוקצבים מחקרי. אז אומרים לאוניברסיטאות, אומרים האוצר, האם המרצים שלכם לא חוקרים, אז הם ילמדו יותר. כי זה העיקר העבודה שלהם, הוראה. באוניברסיטאות הם שקועים במעבדות 12 שעות, 10 שעות ביום, וחוקרים. ולכן יש להם פחות הוראה. ככה זה ה-DNA של המוסדות, זה יש לו DNA משלו, זה DNA משלו. מה שקרה משנות ה-90, שהמכללות השתנו, הם התחילו גם כן לעסוק במחקר, והתחילו גם לעסוק בתואר שני, ויש תואר שני אפילו עם תזה לכמה מכללות, ואפילו מדברים על תואר שלישי משותף עם אוניברסיטה. זאת אומרת, שהתוכנית שהמכללות יהיו רק מוסד להוראה, היא כבר מחורסמת, היא לא בתוכנית המקורית שלה. אז באים המרצים ואומרים, אז רגע, אז אם אנחנו כבר חוקרים, גם, ומלמדים תואר שני, אז למה שלא תשוו את התנאים שלנו לאלה של האוניברסיטאות? אז אני, בתוקף תפקידי, כמנכ"ל, יושב ראש המנכ"לים של כל המכללות בארץ, והנשיא שלנו, יושב ראש הנשיאים, יושב ראש ועד ראשי המכללות, אנחנו מנהלים את המשא ומתן. אתם שולטים בעסק. לא, אנחנו נעלים את המסע ומתן עם צוות, את המסע ומתן מול הסגל, ואנחנו אומרים, תראו, חלק מהטענות אנחנו מקבלים אותן, אבל זה שאתם ממש בקו אחד עם המרצים באוניברסיטאות, אנחנו לא מקבלים את זה. זה לא נכון להגיד את זה. זה נכון שלצמצם את הפערים ביניכם, אבל לא לסגור אותו. לא לסגור, כי עדיין מי שעובד במחקר ממש, רוב העבודה שלו במחקר, הוא צריך להיות מפוצה על המחקר, ואתם צריכים להיות מפוצים על זה שאתם מלמדים טוב ומתחילים לעסוק במחקר ואתם צריכים להיות מעודכנים במחקר, זאת אומרת צריכים לצאת להשתלמויות ולחוץ לארץ ולכנסים כדי שחלילה וחס לא תלמדו דברים כבר שעבד עליהם הקלח, כי המחקר כבר מתקדם. אז אתם צריכים להיות מעודכנים במחקר ובכנסים, זה אין ספק בכלל, וצריך לתת לכם את הכלים האלה, אבל שאתם תהיו בקו אחד עם המרצים, אני לא חושב שמישהו חושב שזה נכון. בכל זאת, אולי זה פוגע, לא בכל כך הרבה, אבל אתם מונים כיום כ-6,000 סטודנטים בכל בכל המסלולים בבית. בכל ובעצם הלכו ל-8,000 סטודנטים ונתנו להם לבחור איזה מכללה או אוניברסיטה לדעתם הם הכי טובים, ונבחרתם להיות בעשירייה הראשונה. אתה מדבר על הסקר הוראה, שעשה התאחדות הסטודנטים. שנעשה עכשיו, כן. שהתאחדות הסטודנטים. נכון. אתה, כלומר, מקבל את זה כאילו זה דבר מובן מאליו שאתה בעשירייה הראשונה, כשאנחנו רואים את האוניברסיטאות, אוניברסיטת תל אביב מקום 14, שהיא הראשונה מבין האוניברסיטאות. אני מסתכל על ההיסטוריה של הסקרים האלה, של ההתאחדות, תמיד האוניברסיטאות לא נמצאות במקום טוב.
והסיבה היא ברורה, הדגש שלהם יותר על מחקר. הם צריכים לקדם את המדינה במחקר, וכל מוסד שם דגש על המחקר, כי הוא מתקדם, היוקרה של המוסד נספרת, נמדדת על פי מחקר. פחות על הוראה. אם אתה תלך לשאל, למשל, למדד של טיימס, או למדד של שנחאי, אז הם לא מודדים שם הוראה, הם מודדים מחקרים, נובליסטים, איזה מחקרים פורצי דרך, כמה הזכורים, כמה פרסומים היו לכם בעולם, כמה מזכירים את הפרסומים שלכם, ככה מודדים. ולכן, האוניברסיטאות, מטבע הדברים, לא שאני מסכים עם זה, מטבע הדברים, שמים דגש יותר על חוקרים בכירים, ועל מחקר נכון וטוב. ופחות על הוראה. עכשיו, כשאתה אומר למרצה שהוא חוקר בננו-טכנולוגיה, או בפיזיקה, או בביולוגיה, או בכימיה, ויושב במעבדות, ואתה אומר לו, צא עכשיו מהמעבדה ותלמד, בשבילו זה מעמסה, הוא לא אוהב את זה. אז זה נראה ככה. עכשיו, זה לא כולם. מדעי החברה מלמדים חוקרים וגם מלמדים. אז יש מרצים שם שכן מורים טובים, אבל בתזה שלהם, הדגש הוא על המחקר, פחות על הוראה. בוא נחזור להתחלה, כי המכללה כבר כמה שנים? מה, כשלוחה, כמכללה? כמכללה זה משנת 2000. כבר אילן. כמכללה אקדמית עצמאית היא משנת 2000. 2000, ומתי הוקמה כשלוחה של בר אילן? שלוחה 1965. 65, כלומר, 65. אנחנו מדברים ממש היסטוריה, כלומר אלי דיין כשעלה להיות ראש עיר ורצו, דיברו אז על מכללה, אבל זה היה נשמע כמשהו דמיוני יותר. לא, היא הוקמה בשנת 65, למעשה היא הוקמה באשדוד, אבל באשדוד הפרו את התנאים של האוניברסיטה כי חיללו את השבת במתקן שהם מלמדים, ואז הם יצאו משם, ומי שחיבק אותם ורץ לקראתם היה דיווי, ראש העיר אשקלון, הוא הסכים גם לעזור להם בכסף, ואז הם באו לאשקלון. אבל זה לא היה מכללה, ואי אפשר הייתה ללמוד תואר, היה רק לצבור קורסים. צברת קורסים, יכולת לצבור חלק משנה א', ומיד עברת על הקמפוס ברמת גן. ככה הייתה המתכונת. אני באתי בסוף 88, זה המצב היה. 50 תלמידים שלמדו כמה קורסים, והמרצים הגיעו אימונית, וחזרו אימונית, אחר הצהריים בלבד, בתוך בית ספר יסודי, שהעירייה הקצתה לעניין. הבית ספר היה ממילא סגור בערב, אז היו באים אימוניות, מלמדים ונוסעים חזרה. אז היו שם בערך 50 תלמידים וכמה קורסים בודדים, נדמה לי 14 קורסים בשבוע. והבנתי שהמתכונת הזו היא לא מתכונת שולחת לשום מקום. כי כמה שאתה מכניס תלמידים, הם יוצאים. אתה מביא, הם יוצאים, כי אין להם מה ללמוד כאן. ואז באה עלייה, של שנות ה-90, העלייה הרוסית הגדולה, ואחוז הבגרות, מסיימי הבגרות עלה, המודעות להשכלה גבוהה בשכונות ובעיות הפיתוח באזור שלנו עלתה, ואז היה ביקוש. הביקוש, הצלחנו לתרגם אותו לשינוי חקיקתי, שיכיר במכללות, ושיאפשר להם להעניק תואר מלא, ואז באו כל השינויים, והשינויים היינו, בתקופה הזו של השינוי היינו מגדילים ב-70%, 80% כל שנה. ועד שעברנו לתקצוב, נפרדנו מבר אילן, ועברנו לתקצוב של המועצה להשכלה גבוהה, כלומר, אנחנו באותו שולחן עם הטכניון, עם ירושלים, עם תל אביב וכו'. זה ש... אני רוצה לחזור דווקא לאשקלון בתנופה, שהיא הרשימה הראשונה שהקים אלי דיין, נתה בני, אלי אלעזרה, יעקב ביטון שיצא מפה לפני רגע. אלה אותם אנשים שבעצם היה להם חלום לשדרג את השכונות. כלומר, פחות הסתכלו על ברני האפרידר, שהם השכונות היותר, בוא נגיד, אשכנזיות של העיר, והלכו לתוך השכונות לעתיקות, לשיכונים, רמת אשכול, כדי להרים אותם ולהראות להם מה זה אוניברסיטה בעצם, או מכללה בסופו של דבר. איך עשיתם את זה? את המהפך בחשיבה לטובת החינוך? תראה, הייתה אפשרות לא לנקוט בצעדים, נגיד כמו הפנתרים השחורים. לשרוף צמיגים, להפגין, והייתה אפשרות לשחק, לעשות שינוי בכללים שמתנהלת המדינה. אנחנו סברנו שצריך לקחת את הכללים ולעבוד עם הכללים. לעשות שינוי בעירייה,
לעשות שינוי בהנהגה, בכל הנהגה, הנהגה חברתית, הנהגה פוליטית וכולי של העיר, ואחר כך לגשת לשינויים, שינויים שמתחילים, אלי דיין שהיה ראש העיר ואחר בני, כולנו, סברנו כל הזמן שהמפתח למהפכה זה בחינוך, רק בחינוך, וכמובן בהשכלה גבוהה. והנתון הזה הוא קודם כל מאושש על ידי נתונים ב-OECD, על ידי מחקרים בארצות הברית, מחקרים בעולם, שמי שמצמצם, פערים חברתיים זה השכלה גבוהה. אדם יכול לעשות ביזנס והילדים שלו יהיו עשירים וכו'. זה לא אומר שהוא יצמצם להם את הפערים, כי הם יכולים להישאר תרבותית, מנטלית, אחורנית. מי שמצמצם פערים ומי שמשדרג את השכונות, זה כמה יהיו לך אקדמיים במקום. יכול שיהיו לך יותר אקדמיים, יש לך מודל חיקוי של הדור השני שמסתכל על אבא שלו. יש גם מחקרים שמראים שאם הדור הראשון אקדמיים, הסיכוי של הדור השני להיות אקדמיים הם גבוהים בפי שניים, מאשר שהדור הראשון לא אקדמיים. ולכן אני אישית מאמין בזה, וכשהייתה השלוחה פה, אמרתי לראשי הערים, אמרתי, שלוחה כזו שלא מתקדמת, זה ממש מחדל, וצריכים לקחת אותה ולעבוד עליה. אז ברוך השם שהצלחנו לעשות משלוחה של 50 תלמידים, מכללה בין הגדולות בארץ, שמשרתת את כל האזור, וגם מגיעים מתל אביב, מרכז הארץ, מירושלים, אפילו מהצפון הרחוק, אפילו מהדרום הרחוק, מגיעים ללמוד. יש לנו פה תוכניות טובות, יש לנו הוראה טובה, הנה אתם רואים בסקר האחרון, אנחנו בעשירייה הראשונה של, שביעות רצון מההוראה. מה זה אומר עליך כמנכ״ל? שאתה עובד נכון? שמי שיודע לחקור את הדברים האלה, הוא יגיד את זה, ישפוט את זה. יש משהו שאתה רואה בעתיד של המכללה, שאתה עדיין שואף אליו, להגיע אליו כדי להשלים איזושהי תמונה? אנחנו עכשיו עובדים על תוכנית מאוד גרנדיוזית, ועובדים עליה קשה. אנחנו רוצים להכניס למכללה קדם רפואה. יש לנו כבר 20 תארים ראשונים, יש לנו 3 תארים שניים, ואנחנו מפתחים עוד תארים שניים, אבל גולת הכותרת של הפעילות שלנו עכשיו זה לעשות קדם רפואה. זאת אומרת, הרפואה ברור לנו שלא ייתנו לנו, אז לכן אנחנו רוצים לעשות תואר משותף עם אוניברסיטה במזרח אירופה, שהיא טובה, שמלמדת באנגלית והיא מוכרת באיחוד האירופאי, ואנחנו שואפים למצב שילמדו 3 שנים פה קדם רפואה, 3 שנים שם רפואה, תוכניות מתואמות וכו', ואדם יחזור לפה לעשות את הסטאז' פה, את הקלינית, השעות הקליניות פה, בחינה של המדינה, ויהיה רופא. ואם תסתכל על מרכזים רפואיים, רוב הרופאים הם לא בוגרים של הפקולטות בישראל. כי הפקולטות בישראל לא מייצרות הרבה. אז הרוב, קח את בית חולים ברזילי, אתה תמצא הרוב האנשים שהם למדו בחוץ לארץ. ויש הרבה הורים היום ששולחים ילדים ללמוד בחוץ לארץ של ממון כסף. אז בדרך כלל זה נע בין 120 אלף דולר ל-150 אלף דולר לשנה. שכר לימוד ודירה וטיסות וכלכלה וכו' וכו'. אנחנו פה הולכים לצמצם להם, ואגב, זה 7 שנים שנות הוראה, שנות הוראה, אנחנו מצמצים את זה ל-6, כאשר הסטודנט יבלה בחוץ לארץ רק 3 שנים. אז עכשיו תכפיל 150 אלף דולר כפול 7 שנים, זה מה שקיים היום. היום אתה צריך לעשות רק 150-140 אלף דולר ל-3 שנים, כי כל השאר הוא למד כאן. אז כמה אתם באמת גובים מסטודנט? שכר הלימוד הוא מפוקח. שהמדינה קובעת אותו, כמו באוניברסיטה. שהוא בערך 12,000? לא, 10,500. כמו באוניברסיטה בדיוק, זה אותו שכר לימוד. כלומר, אתה רואה באופק עכשיו שיצאו מפה רופאים בסופו של דבר. את הסטאז'ים יעשו בארץ? יעשו בארץ, אנחנו מתואמים בית חולים ברזילי, שאנחנו גם רוצים לחזק אותו, והלכו 3 שנים לאיפה שאנחנו נקבע, נעשה הסכם. היינו כבר בריגה, באוניברסיטה מאוד טובה, שמלמדת באנגלית. והאיחוד האירופאי מעודד אותה ומתקצב אותה, ויש לנו כבר טיוטת הסכם, יש טיוטת הסכם באוניברסיטת ריגה, ואם ההסכם הזה יאושר על ידי מועצה להשכלה גבוהה, בשנה הבאה, זאת אומרת עוד שנה מעכשיו, ייכנסו ללמוד אצלנו קדם רפואה, אדם ילמד 3 שנים, יקבל BSc במדעי החיים, משהו כזה, ואם הוא יחליט להמשיך לרפואה, הוא יכול לפרוש,
יכול לקחת את ה-BSC, ללכת לעבוד, או ללכת לתואר שני במדעי החיים, או בביולוגיה, ואם הוא רוצה להמשיך, ויש לו ממוצע ציונים 80, הוא מתקבל אוטומטית לרפואה בהריגה. שאגב, גם במזרח אירופה, אתה צריך לעשות בחינה פסיכומטרית מיוחדת כזו. אנחנו עשינו איתם טיוטת הסכם שאומר, שאתם תקבלו אותם ממוצע 80, בלי הבחינה. ותורידו להם שנה, מקום 7-6 שנים. שלוש פה, שלוש שם. מתי אגב תתחיל התוכנית הזאת? אנחנו ממתינים לאישור של המועצה להשכלה גבוהה. בנינו עכשיו את התוכנית, את הסילבוסים, מביאים את זה לאישור המועצה להשכלה גבוהה. אם המועצה להשכלה תאשר, אנחנו כבר, יש לנו טיוטת הסכם עם ריגה, ואפשר נגיד באפריל להתחיל לפרסם כבר לרשום אנשים. דוקטור פינחס. זאת תהיה מהפכה, כי אשקלון תהיה עוד עיר של מנהלת רפואה. זו מהפכה גדולה מאוד. בעזרת השם. דוקטור פינחס חלבה, תודה רבה שהיית איתנו, ופתיחת שנת לימודים מוצלחת. תודה.